סגולים, כמו משה ואהרון. רש"י אפילו מביא גדולים ממשה ואהרון. ידענו שיהיה איזה קידוש השם מיוחד בחנוכת הבית, חשבנו, אתה ואני, לא הם, הם גדולים מאיתנו. יום הכיפורים, הפטרה, קריאה, וזה כתוב, מיטת הצדיקים מכפרת. אלא, זה מה שנקרא גדר חטאות ראשונים. כל אומר דוד חטא אין לו תואר, כל אומר שלמה חטא אין לו תואר, כל אומר ראובן חטא אין לו תואר, וכן הלאה. אבל כתוב שחטאו. אבל זה לא מה שאתה חושב. אבו הונדו כולו. אחרי אחן לקח מן השלל, היה אסון על כל עם ישראל, ויהושע בן נון תמה, מה חטאנו? מה עשינו? אומר השם, אוי אוי אוי, עם ישראל חטא, גם גנב, גם שמו על כליהם, רשימה עמוקה של עוונות. אפשר לחשוב, קרה דבר נורא. לא. רק אדם אחד לקח קצת כסף ודרת שיער. אם היינו אומרים שזה החטא, לא היו מאמינים לנו. אבל זה כתוב בפירוש. יהושע, פרק גימל, דלת, טוב, אני לא מוצא. ויאמר השם אל יהושע, פרק זין, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? חטא ישראל. אחד, שתיים, גם עברו את בריתי, שתיים, אשר ציוויתי אותם, שלוש, גם לקחו מן החרם, ארבע, וגם גנבו, חמש, וגם כרחשו, שש, וגם שמו בכליהם, שבע. בסך הכל, אדם אחד לקח, ויקח אחן מן החרם, קצת. אלא זה לא משנה. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, וכל ישראל ערבים זה לזה. אם כן, מה היה החטא? הרב קוק מונה באורות הקודש ג' שין סמך שבעה חטאים שהזכירו חז"ל, ובמדרשים אחרים יש עוד כמה? חמישה? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. 13. כמובן, כולם סיבה אחת,
איך אפשר להגדיר את הסיבה אחת? התלהבות יתר. חיפזון. בספרי, הוסיפו אהבה על אהבה. נו, זה טוב מאוד. לא. צריך גם יראה. לא די באהבה. צריך שניהם. התלהבו. אש הקריבו. אבל אלו מן השמיים. כוונה עליונה. כוונות איך הרצויות. מעשיך אינם רצויים. זה היום הכי גדול שהיה מאז בריאת העולם. עשרה אתרות, המשכן, חנוכת המשכן. נכון. יום חתונתו ויום שמחת ליבו. התרוממות עצומה של האומה. אז הם אמרו, לא צריך לדקדק בפרטים. העיקר, מקריבים לשם. זה חטא האדם הראשון. השם אמר לו, אל תאכל. אם תאכל, תהיו כאלוהים. לא, אז אני אוכל. זה חטא העגל. משה, לא יודע מה זה. העגל זה לעבודת השם. לא. אתה לא תבחר, אלא עשה רצונו כרצונך. אם כי החזון הזה יש לו מקום. מצוות בטלות לעתיד לבוא. איך זה? מסביר הרב קוק בגרת, או באורות הקודש, לא צריך מצווה. זה יהיה טבעי. בסדר גמור. לא שלא נקיים, אלא זה יהיה טבעי. תורה נתתי לכם, לעתיד לבוא, חיים אני נותן לכם. תורה, אתה חייב, עתיד לבוא, חיים. לא ילמדו איש את רעהו, כי כולם ידעו מקצת אדם וגדולם. לעתיד לבוא. אבל עכשיו זה עוד לא לעתיד לבוא. זה נכון שזה היום הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, בהיסטוריה העולמית, בהיסטוריה של העולם. אבל זה עוד לא לעתיד לבוא. לכן, עליו ההתרוממות העצומה, עדיין צריך יראת השם לקיים בדיוק. אורות הקודש, ג' עמוד ש"ס. קל לזכור, ש"ס. כשהולכים אחרי הרגשה העליונה של הופעת רוח הקודש ושל כל חוכמה והופעה שבעולם, אבל בלא התקשרות אל התורה ומעשיה בפרטיות ובמדידת המידות הטובות המשוערות על פיה, הרי זה חטא נדב ואביהו, הפרדת יסוד אבא מאימא הילאה. יש גילוי של הקדוש ברוך הוא שנקרא אבא, יש גילוי שנקרא אימא. אבא, אם כך את עושה לי, אימא. אבא, חוכמה עליונה מוחלטת. אימא, רגשי קודש עליונים עצומים. אימא, אורות הקודש כרבית בהתחלה, זה מידת הבינה. מבין דבר מתוך דבר. כן, אבל זה חוכמה. הדבר הראשון. חושבים המתנהגים ככה שמתקרבים אל הקודש. מייחדים הם ממרחקים. ייחודים. מקריבים אפילו אש זרה. חטא א'. ובאים אל הקודש שטויי יין. חטא ב'. בלא אימתא דשמיא ונובעת ממקור עליון הבא על ידי כיסוי ראש. שלוש אל הפרוי ראש. ארבע. מתייחדים כל אחד בשגתו המיוחדת בלא איגוד עליון של תורת משה מורשה ולא נטלו עשם זה. חמש, מורים הלכה בפני רבה מתוך הכרה של גדלות פנימית. ועומק גדול זה, עומק גדול של קדושה זו,
צריכה להתבטל בפני מקור התורה. נקדש בכבודי. זה מה שכתוב. ומיודעיו, מיודעיו של מקום. אבל אינם יכולים להתגבל בגבולים גדולים ממשה ואהרון. בהתפשטותם נדחים מן העולם. ואינם באים בבניין של משפחה, ובנים לא היו להם. אחר כך חוזרים בהולדה שנייה בפנחס זה אליהו, המלא רוח השם וקינת הברית. פנחס, מלא התלהבות קודש עליונה. אבל יקום פנחס מתוך העדה. שאל בסנהדרין. אמר לו משה רבינו, הלא למתנו רבינו. קנאים, הבועל כותי, מועל הרמית בפרסי הקנאים פוגעים בו. אמר משה רבינו, נכון. קריינה דאיגרת לבי פרוונקה, שליח. אז למה הוא שאל את משה רבינו? אם הוא ידע, והוא למד ממשה רבינו. ומשה רבינו נתעלמה מינינו הלכה, הוא ולא כולם. שואלים, לא קופצים, דברים וכולו. אמרתי עוד שש שיטות. קריבה. נכנסו לפני ולפנים, סמכו על מדרגתם. הקרבה. הקריבו דבר שהשם לא אמר. לא רחיצת ידיים ורגליים. צריך טהרה גמורה. מחוסרי בגדים. מעיל. לא, הבגד מגדיר. אמרו מתי ימותו שני הזקנים האלה ואנחנו ננהיג את הדור. עוד לא, עוד לא. ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. מה שנאמר לפני כן ורק לא לנשו, עכשיו נענשו. אם כן הרב קוק אומר שבעה דברים. אש זרה. זה לא לשם, זה דבקות בשם בלי עירה. חשבו, הנה מקום זמן עליון נשגב. לא, שטוי יין, חוויה, אמצעי חיצוני להגדיל את האהבה, מטשטש את השכל. כיסוי ראש, כיסוי ראש יראת שמיים, מגביל, יש רימונו של עולם מעליך, תכסה את השכל. ארבע, לא נטלו את זה מזה, מזה אלא כל אחד מתגדר. צריך ענבה, צריך להתייעץ עם חבר. מורים הלכה בפני רבם. נו, צריך לקבל מרבו. ורבו מרבו ורבם מרבו. עד משה שקיבל בריבונו שלם. לא נשאו אישה. אישה זה מחויבות. זה הגבלה. וכולו וכולו. למה לא נשאו? מי מתאים לה? ובנים לא יהיו להם. אותו דבר. איגרות מגרת קופמם. כבודו, הרב אלכסנדרוב, מרים על נס את ביטול המצוות של עתיד לבוא. וממש במדבריו, שאני חולק על יסוד זה, משום שאינני יותר נוטה למאן דאמר, אין מצוות בטלות לעתיד לבוא. מחלוקת. לא כן ידידי. בזה כמו בכל מחלוקות, יצדק מאוד, אלו ואלו דברי אלוקים בחיים. ואיננו כולם מבחינים, שאותו המרחב של עתיד לבוא, הוא כל כך בלתי מוגבל, כל כך רחב ומקיף, עד שאין מקום צר להכניס בו שתי דעות, זו אחר זו. בהתחלה מצוות לא בטלות, כך זה מצוות בטלות. יש לעתיד לבוא שאין מצוות בטלות בו, יש לעתיד לבוא שמצוות בטלות בו.
ולכן צריך שלומדי תורה יגבילו יפה את התנאים. מתי לעתיד לבוא הזה? להגביל שני מידי לעתיד לבוא. אבל לא להיות דוחק את הקץ של אותו לעתיד לבוא הרחוק שמצוות בטלות בו, ולהעמידו דווקא בתקופה שלנו. המילה שברון והתמוטטות. אתה יכול בימינו לסמוך על הדבר הזה? להחליט שכבר עלה העולם במוסרו. באותה תקופה הייתה אופטימיות עצומה באירופה. הכל טוב, הכל נפלא, הכל מוסרי. זהו. סתירת לחי, מלחמת העולם הראשונה. אכזריות שאי אפשר לתאר. עד שבא מלחמת העולם השנייה. הטענה הזו, לחשוב את העולם מתוקן, בשעה שהוא עדיין מלא סיגים, הצריכים צירוף, צירוף, צירוף אחר צירוף, עלה לנו בשכר לימוד מרובה. כמה פעמים קרה שיחידי סגולה, בלי מוסר נעלים, דנו מעצמם על כל העולם. טעות. אתה באמת לילה לילה, העולם עוד לא. טעות שלמה המלך. הוא רצה לקרב כל המין האנושי. שלמה המלך הוא בדרגה עליונה, המין האנושי עוד לא. לקח נשים מכל המלכים, לא, לא, עוד לא. וגם, או מנקודה מהירה אחת באיזה זמן של התחוממות באומה על המצב התמיני, זמן מיוחד. חנוכת המשכן. אתה לא יכול לבנות מחנוכת המשכן על הכל? לא מיחידים עילאיים על כל האומה, לא מרגעים מופלאים על כל האומה. והטעות הזאת נגלתה על ידי מחובים רבים. לא כולם יחידי סגולה, לא כל הזמנים המיוחדים. לא להיות קופץ להירוס ולקלשת חיובים קבועים. וכולו וכולו, איגרת ארוכה, כל זמן שהרע מרובה על הטוב והחושך על האור, על כל צופה באמת החובה מוטלת להזהיר את העם ואת הסגולות בכל דרכי אורה והשכל לאהבת המצוות הקבועות והחיובים המקיפים כל הכלל. הרב קוק כותב, אולי בפנקס הראשון, שגדולי החסידות עלו גדולי עולם, ולכן הלכו בנתיבים מיוחדים. גדולי המתנגדים אמרו לו, אנחנו שייכים לכלל ישראל, אנחנו נלך, ילכו אחרינו, וזה לא שייך. לאהוב את המצוות הקבועות. דילוג. אותם הניסיונות שעשו בני אהרון, ואחר כך באופנים אחרים אלכסנדרונים, ובפנים נפולים ושקועים בעומק הרישה השבתאים, שראינו את פרים, יהיו לנו למורה דרך, ולהיות יודעים מהי אחריותה של המהירות, של החיפזון, של התלהבות היתר. אלכסנדרונים, פילון אלכסנדרונים, מבינים שהוא לוקח הלכות ומפרש אותם באופן רוחני. אבל בשביל זה לא נכון, אבל ככה הוא מובן. עיין ספר היכלי יצחק, לרב יצחק כהן, מאמר ארוך על פילון אלכסנדרוני, בו הוא מסביר בריחות שזו הבנה לא נכונה של פילון, אלא כיוון שזו לא מצא חן בני החרדים, הוא תלש כל העמודים האלה
והם לא נמצאים. אבל הם אמת. החרדים עוד לא הגיעו לדרגה להבין את הרב דוד כהן. הקדמת הרמב"ן לספר ויקרא, שלא ירסו לעלות אל השם, כמו שאמר דבר אל ארון אחיך, ולא יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת. ספר הזוהר. לא כל דבר אפשר להכניס אל הקודש. הרב צביטאו, הפוסט-מודרניזם, אי אפשר להכניס לתוך הקודש. שפת אמת ויקרא פרשת שמיני שנת תפריש למד וב. עיקר כוח כל מעשה האדם מצד ציווי השם. כי כל שכל אדם בטא לכוח זה. והנה נדב אביהו היו צדיקים גדולים ועזו לשם שמיים. רק שהיה חסר ציווי. רע אם כן מי שעושה רצון הבורא. אף שאינו יודע טעם הדבר. זה מכוח, זה הכוח מצד פקודת השם. כמאמר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. כוח הציווי הזה. וגם שטויי יין, התלהבות, לא. טובים דודיך מיין. מי שילוח, לאדמו"ר משוויצה. תגבורת אהבה יותר מהירה. שפת אמת שמיני תרלת. שטויי יין. אורו הלכה בפני רבם. לא נכון. אשר כיסה מצוותיו. טובים דודיך, שהוא דביקות והתקרבות הבורא יתברך לבני ישראל בעצם נפשותם יותר מהשגת הטעמים. שפת אמת. מקדימים ברכת המצוות לעשיית המצוות להראות כי כוח גשת אדם למעשה מצד הציווי. שפת אמת ויקרא פרשת שמיני. נדב אביהו. היין מעורר הלב, מוסיף כוח התפעלות. לא, הכהן הוא שלוחו של מקום, ולא יעשה דברים כאלה. שפת אמת ויקרא, פרשת שמיני תרמך. בני ישראל הקדימו נעשה לנשמה, כמלאכי השערית. נעשה, זה ציווי, נעשה. אחר כך נשמע. נתבונן, וכו' וכו'. כמובן, בלי הסברים, כולנו מבינים שזה שייך לדור שלנו. כמובן, זה לא בא להחליש את האהבה. אם תראו את דודי, מה תגידו לו? איך זה הפסוק? מה? אם תוצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. והקדוש ברוך הוא לא יודע. תשובה כתוב רבי אליהו הכהן בעל ספר שבט מוצר. יש מחלוקת. מי צריך לעשות את הצד הראשון? אנחנו או ריבונו של עולם? שובו אליי. ושוב עליכם, אנחנו צד ראשון. לא. השיבנו השם אליך, ונשובה. מחלוקת, מי עושה צד ראשון? מחלוקת, ישעיהו וחזקיהו. מי יכבד את מי? המלך הוא הנביא. אם יכבדו את המלך, העם יגיד, זלזול בנביא. אם יכבדו את הנביא, זלזול במלך. ולכן לא נפגשו. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שיפגשו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? גמרא ברכות, דף י', סידר שחזקיהו יהיה חולה. חולה? ביקור חולים. ביקור חולים זה לא שייך לומר שיבוא אליי. ביקור חולים. חולה. אז תגידו לקדוש ברוך הוא שאנחנו חולים
ושיבוא ראשון. כי אנחנו חולים, חולי אהבת השם. זה דרוש מופלא. טוב, רק אני רוצה לשאול. מתוך התלהבות קודש, עליונה. אבל אתה צודק. צריך ביטול היש, ענווה. אבל הם חשבו שזה זמן מיוחד. מה צריך להיות היחס לכתבי הרב והרב ציודה? האם להתייחס אליהם כמו לראשונים? האם הם יכולים לחלוק על ראשונים באמונה ובהלכה? ודאי שלא. הם לא ראשונים והם לא אחרונים. אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים. ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, שהוא יקרין על חמורו וכו'. ודאי. בגמרא, אנחנו, אומר רבי, עומדים לקשות קושיה על רבי יוסי, שכשם שבן חולי חולין לקודשי קודשים, כך בינינו לרבי יוסי. בכל זאת יש קושיה, אז מותר לשאול קושיות, מותר לקשות קושיות על הגמרא ועל התוספות. אבל צריך לדעת, הראשונים לעילא לעילא לעילא. למה? כי התלמיד הוא פחות מרבו. הוא לא מבין כל מה שרבו אומר. ורבו אומר רבי רבותי משה מסיני. לכן ודאי שהם לא יכולים לחלוק על ראשונים. וגם לא אחרונים. לא יכולים לחלוק. אם כי באופן יוצא דופן, אומר הגר"א, הרי אתה רואה שתנאים אחרונים חולקים על תנאים ראשונים. והמוראים האחרונים חולקים על המוראים ראשונים. זה בשולחן ערוך, חושן משפט. זה מה שנקרא בקושיה, בטיופתא אלימתא. קושיה קוקור קוקור חוזוקו. זה הגאון מווילנה. שהוא כמעט ראשון. רק הקדוש ברוך הוא צדיקים מועטים הם. שתלם בכל דור ודור, יודעים מה זה שתל? יש משתלה, לוקחים, שותלים, כי זה לא פייר. אצל הראשונים יש מאות ראשונים, ואנחנו לא יכולים לקבל אחד. טוב, לקח הגאון מווילנה, שם אותו. אמר מישהו לרבי חיים וולוז'ין, תלמיד הגר"א, הגר"א הוא כמו הרמב"ן, כמעט התעלף, אולי כמו הרלב"ג. בסדר. אבל זה דברים יוצאי דופן. הרב קוק, הרב ציודה, הם לא חולקים על התנאים ומוראים. וכל מה שהם אומרים זה שם. אלא לא שמת לב שזה שם. זה המובן של החידוש. והם שמעו תשמעו. אם תשמע בישן, תשמע בחדש. תראה שזה בחדש. עיין הספד של הרב קוק במאמר עירייה לאדמו"ר מסוכותשוב בעל אבני נסך. חידושים מופלאים, אבל כל החידושים הם גנוזים בישן. תפקח עיניים ותראה. מעריך בזה. אלא מה? אנחנו תלמידיהם. אבל יש עוד רבנים. אז מה? רש"י, נידה, זין, עמוד ב', למטה, הוא אומר, הראשונים לא עסקו בהשוואת עם דעות אחרות. האחרונים השוו את הדעות. מה שהוא קורא אחרונים זה המוראים כמובן, אחרונים. ומה שהוא קורא ראשונים זה תנאים. תנאים, כל תלמיד אומר מה ששמע מרבו.
אומרים לבית ישירה ואחר אומר דבר אחר. שהשם יברכהו. זה לא הנושא שלי. אני צריך לשמר, להפיץ, להעמיק, דברי הרב שלי. יכול להיות שלרב יש שלושה תלמידים, וכל אחד נותן טעם אחר לדברי הרב. זה יכול להיות. באו המוראים, אמרו, הנה התנה הזה, התנה הזה, ושקלו. אם כן, אותו דבר, יש הרבה רבנים, כל הרבנים הם קדושים, אבל אנחנו תלמידים של הרב קוק, של הרב סודה. המוראים האחרונים דקדקו בטעמי התנאים והעמידו תלמיד הלכה על בוריה. תנא זה אומר ככה, תנא אומר ככה, קושות תירוצים, הכרעה. אבל הראשונים לא דקדקו איש בדברי חברו, אלא כל אחד מה ששמע מרבו, מלמדה לתלמידיו, שמוע כמו שהיא, והייתה נקראת משנה וברייתא, ויתן ליבו לתת טעם לשמועתו. לא סתם חוזר על הדברים, מתאמץ להבין. זה נותן טעם לדבריו, וזה נותן טעם אחר. זה מה שנקרא בימי התנאים, משנה. ששנוי הבא, פסק הלכה. אם כן, לכן אי אפשר לפסוק על פי משנה. אומר רש"י, כי תנא אחד אמר ככה, תנא אחד אמר ככה. צריך לברר איזה שוקל יותר. זה עשו המוראים. וזה נקרא תלמוד. משנה, תלמוד. אז אנחנו, תלמידי הרב קוק, והרב ציודה, איפה הפתק? לא יודע. הם לא תנאים, הם לא המוראים, אבל אנחנו תלמידים שלהם. אחר כך יבואו דורות הבאים וישקלו מי שוקל יותר, מתי הלכה ככה, מתי הלכה ככה. אין בעיה, אנחנו לא כועסים. אבל כרגע לא. מתי זה הרגע הזה? עד שכולם יבינו מה הרב קוק אומר. הרב ציודה אומר, שיכול לקחת שנים, דורות, כי אלה דברים מאוד עמוקים. יש גם מאמר של הרב ציודה, ששכחתי שמו, תשובה ובירור דברים. צריך להיות ב... נתיבות ישראל, חלק ג' הוא אומר, פוסקים כרוב. איזה רוב? רוב חוכמה או רוב מניין? לפעמים רוב חוכמה. יש מישהו שיתעמק בסוגיות האלה כמו הרב קוק? לא מדבר שבת כשרות. אף על פי שהיו גדולי עולם אמרו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, והרב קוק כף מאזניים מנה, שנייה, מכריע את כולם בכל התחומים. אבל נעזוב כל התחומים. על הכשרות של זה. נדבר פה על הכרעות עמוקות בענייני אמונה. יש אצלו רוב חוכמה, לעומת כולם. תקרא ספרים של אחרים, לעומת הרב קוק. זה לא מגיע. ולכן, קל, אבל על פי, בכל זאת, שהיו גדולי ישראל, שלא הסכימו איתו. בסדר גמור. עד כאן, הודעה. מי שהזמין